קידושין פרק ד' משנה ח'. האומר בני זה ממזר אינו נאמן. המשנה אומרת שאם אב אומר על בנו שהוא ממזר, זאת אומרת שהוא נולד לו מאישה אסורה עליו באיסור כרת, אינו נאמן. זאת אומרת לא סומכים על האבא שהבן ממזר, מכיוון שקרוב פסול להעיד על קרובו, ואפילו שניהם אומרים על העובר שבמראיה ממזרו אינם נאמנים. המשנה אומרת שגם אם האבא וגם אם האמא שניהם אומרים שהבן הוא ממזר, שניהם לא נאמנים. זאת אומרת שאפילו שהאמא שהיא יכולה לדעת בבירור אם הבן ממזר או לא, גם היא לא נאמנת, מכיוון שאין הבן נפסל אלא בעדות גמורה. זאת אומרת שני עדים שאינם לא קרובים ולא פסולים. רבי יהודה אומר נאמנים. אז רבי יהודה חולק על הרשע של המשנה ואומר שבשני המקרים נאמנים. הוא מתכוון שבשני המקרים האב נאמן להעיד על בנו שהוא ממזר, אבל אין האם נאמנת על כך. והסיבה שאמר נאמנים בלשון רבים, משום שלדבריו האב נאמן בשני המקרים המוזכרים במשנה. המקרה הראשון זה האומר בני זה ממזר, והשני האומר על העובר שהוא ממזר.